אהלן, אני יאיר. אני מלמד תורה שבעל פה ומשפט עברי בתיכון מוסינזון בהוד השרון. אני מקווה שהייתם איתי, בחלק הראשון של תנאי כתובה חלק א', ואני מאוד שמח שהצטרפתם לתנאי כתובה חלק ב'. אז מה למדנו בחלק הראשון? אם אתם זוכרים, מקווה שצפיתם, למדנו שנוסף על החובות אותן צוותה התורה על הבעל כלפי אשתו, שרק קצותיו ועונתה, הוסיפו החכמים עוד 7 חובות שנחשבות לתנאי בית דין, והן מחייבות את הבעל גם אם לא כתב אותן בכתובת אשתו, וגם אם בכלל לא כתב לכתובה. כן, אלה הם תנאי הכתובה. אנחנו למדנו על עיקר כתובה, על פדיון מן השבי, והתחלנו ללמוד על ריפוי. למעשה למדנו את המשנה, ומיד נלמד גם את הגמרא. היום נלמד בעצם את הגמרא של סוגיה 22 של תנאי כתובה, ריפוי, ונלמד 2 תנאי כתובה נוספים, בהם חייב הבעל כלפי אשתו, קבורה ותקנת האלמנות. בסיום השיעור רק נזכיר על קצה המזלג גם את 2 החובות האחרונות של הבעל כלפי אשתו, לפי תקנות חכמים, תקנת הבנות וכתובת בנים דחרים. אז באמת ראינו בשיעור הקודם את המשנה הזאת, שבה לקטה חייב לרפותה, אמר הרי גיתה וכתובתה תרפא את עצמה רשאי, אם האישה חלתה, והבעל במקום לממן את הריפוי שלה, את ההוצאות שלה על רפואה, הוא מעוניין לגרש אותה ולשלם את סכום הכתובה, ושבכסף של הכתובה היא תפדה את עצמה, אומרת המשנה, רשאי. למה רשאי? כי ריפוי זה חלק ממזונות, וסכום הכתובה מיועד למזונות. שוב, דיברנו על זה שלא מדובר פה על דיון מוסרי, מדובר פה על דיון משפטי, ואפילו אומרים יותר מאוחר, גם רמב"ם, גם שולחן ערוך, אל תעשו את זה. זה מותר, אבל כשר אבל מסך. מותר, אבל אין ראוי לעשות כך, מפני דרך ארץ זה לא ראוי. אנחנו עוברים כרגע לגמרא, לדיון של התלמוד על המשנה. כל דיון בתלמוד מתחיל במשנה, כי המשנה זה הטקסט שאותו לומדים האמוראים. חכמי התלמוד יושבים להם בישיבות בבבל, יושבים להם בישיבות בארץ ישראל, ולומדים משניות. אז כל דיון של התלמוד מתחיל במשנה, שזה הציטוט, על זה דנים. ואז מגיע בעצם הגמרא, שזה החלק של האמוראים, של חכמי התלמוד, ששואלים, דנים ומקשים על המשנה, והנה אנחנו בחלק הזה. אז הנה, יש לנו פה לקטה חייב לרפותה, כלומר זה ציטוט של המשנה שאותה למדנו, ראינו לפני רגע של המשנה הזאת. לקטה חייב לרפותה. לקטה חייב לרפותה. והנה הדיון של הגמרא, תנו רבנן, שנו חכמנו, פתיחה לברייתא, משנה חיצונית. אלמנה ניזונת מנכסי יתומין וצריכה רפואה, הרי היא כמזונות. כלומר, יש לנו אלמנה, אישה שבעלה מת, ניזונת מנכסי יתומין, כלומר, היא ממשיכה לגור בבית הבעל המת, ולהיות ניזונה להתפרנס מהנכסים שלו. במקום לקבל את סכום הכתובה מהיורשים ולעזוב את הבית, היא ממשיכה לגור בבית ולהתפרנס מן הירושה. וזקוקה לרפואה, וצריכה רפואה, אם היא חולה וזקוקה לרפואה, הרי היא כמזונות. הרי היא כמזונות, כלומר היורשים חייבים לממן את רפואתה מתוך הירושה, כמו שמממנים את מזונותיה, שהרי לפני רגע אמרנו שרפואה נחשבת לחלק מהמזונות. אם רפואה נחשבת לחלק מהמזונות והיא ניזונה מהירושה, הם חייבים להמשיך לממן את רפואתה. רבן שמעון בן גמליאל, אני מזכיר שרבן הוא כינוי לנשיא הסנהדרין, אז רבן שמעון בן גמליאל אומר, רגע, עצרו. לא כל כך פשוט. זה תלוי. ומה זה תלוי? רבן שמעון בן גמליאל מפריד בין רפואה שיש לה קצבה לרפואה שאין לה קצבה. רפואה שיש לה קצבה נתרפאת מכתובתה. שאין לה קצבה הרי היא כמזונות. מהי רפואה שיש לה קצבה? רפואה שיש לה קצבה, הכוונה למחלה שניתן לקצוב סכום, יש לה קצבה, אפשר לקצוב סכום, ולדעת מהו מחיר הטיפול. אני צריך לעבור ניתוח מסוים, הניתוח עולה 74,000 שקלים, זה השכר, זה העלות של הניתוח, יודעים מה הסכום. רפואה שאין לה קצבה, זאת מחלה שלא ניתן לדעת כמה יעלה הטיפול בה. למשל, מחלה כרונית. יש אנשים שיש להם מחלה שכל החיים שלהם הם צריכים לקבל תרופה מסוימת, כל יום או כל שבוע הם לוקחים תרופה. מחלה כזאת אי אפשר לדעת כמה זה יעלה, כי אנחנו גם לא יודעים מה יהיה מחיר התרופה בעוד 10 שנים, ואנחנו גם לא יודעים כמה שנים האדם יחיה.
אוקיי? אז אומר, מחלה שניתן לקצוב סכום, מחלה שיש לה קצבה, נתרפאת מכתובתה. רפואה שאין לה קצבה, הרי היא כמזונות. כלומר, אם הרפואה יש לה קצבה, מורידים את ההוצאות הרפואיות מסכום הכתובה שלה. כלומר, אפשר לשלם לאישה את כתובתה ולהוריד את ההוצאות הרפואיות מסכום הכתובה. רפואה שאין לה קצבה, מחלה כרונית, רפואה שאי אפשר לדעת כמה יעלה הטיפול בה, הרי כמזונות. היורשים חייבים להמשיך ולממן את הטיפולים האלה מתוך כספי הירושה שקיבלו. הבדל מאוד מאוד גדול. אוקיי. רבי יוחנן, קרוביו של רבי יוחנן, אמר רבי יוחנן, אסור הקזת דם בארץ ישראל כרפואה שאין לה קצבה. רבי יוחנן, דור שני לאמוראי ארץ ישראל, ראש ישיבת טבריה, מאה שנית לספירה, מדבר על הקזת דם. הוא אומר, אסור הקזת דם בארץ ישראל כרפואה שאין לה קצבה. מהי הקזת דם? הקזת דם זה סוג של טיפול שהיה מקובל עד תחילת המאה ה-19 פחות או יותר. מתחילת המאה ה-16 כבר התחילה להיות עליו ביקורת, אבל הוא עדיין מתקיים. מה זה הטיפול המוזר הזה? היו מתיזים, היו מוציאים, היו על ידי הקזה, היו מוציאים כמויות לא מבוטלות של דם מהגוף. ההיגיון היה שהדם הוא מזוהם. הדם הוא מזוהם, ולכן אנחנו צריכים להוציא דם רע, כדי להוציא את כמויות הדם הרע ולהעלות את הריכוז של הדם הטוב. בכלל, פעם חשבו שיש דבר כזה יותר מדי דם, ולכן צריכים להוריד כמות הדם בגוף. היום אנחנו יודעים שהדברים האלה הם, סליחה שאני אומר, די שטויות, הם לא עובדים, הקזת דם יכולה לעזור למקרים מאוד מאוד מסוימים, בסיטואציות מאוד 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 מסוימות, אבל הם לא באמת עבדו. הם לא באמת עזרו. תיקון, הם עזרו לרופא ולמקיס דם. כן, מי שקיבל כסף, בשביל זה מאוד עזר לו. אבל לחולים זה לא כל כך עזר. אבל הם לא ידעו את זה. וגם, אמרתי, עד המאה ה-16 זה היה תופעה מאוד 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 מקובלת, אפילו עד המאה ה-19. אז רבי יוחנן אומר, עשו הקזת דם בארץ ישראל כרפואה שאין לה קצבה. למה? לדעתו של רבי יוחנן, בגלל האופי של הטיפול הרפואי, זה צריך להקיז דם, בדרך כלל לא מקיזים פעמיים, 3 בשבוע, לפעמים יותר, במשך חודשים רבים. אז זאת רפואה שאי אפשר לקצוב, אי אפשר לדעת מראש כמה זמן יצטרכו, כמה פעמים יצטרכו, כמה זה יעלה. לכן זאת רפואה שאין לה קצבה, מכיוון שרפואה שאין לה קצבה, הרי כמזונות, היורשים צריכים להמשיך ולאמן אותה, או הבעל צריך להמשיך ולאמן אותה, זה תלוי, אם הבעל חי, הבעל מאמן את זה. זה מזונות האישה. והנה מקרה. קרבי דרבי יוחנן, קרוביו של רבי יוחנן, הבל להו איתת אבא. הייתה להם אישה של אבא, אלמנה של האבא, דאבה צריכה רפואה כל יום, שהייתה צריכה רפואה כל יום. עטו לקמי דרבי יוחנן, הם באו לפניו של רבי יוחנן כדי לקבל עצה. יש להם בעיה, יש להם אישה, אלמנה של אביהם, היא לא אימא שלהם, הגבר יכול לשאת יותר מאישה אחת, שצריכה רפואה כל יום, והם כל יום צריכים לשלם לרופא, או למקיס הדם אם זה הייתה הקזת דם, או למי שזה לא יהיה, למנתח, כל יום, וזה יורד להם הירושה וכואב להם מאוד בכיס. והם באים לקרוא משפחתם, לרבי יוחנן, לא, מה עושים? היא גומרת לנו את הירושה, הגברת. כנראה גם לא מי יודע מה אהבו אותה, אני מתאר לעצמי. אמר להו, אמר להם, הזילו, לכו, קוצו לי מידי לרופא. קצבו דבר, מידי זה דבר, קצבו דבר עם הרופא. לכו לרופא, סגרו איתו על סכום גלובלי. כמה כסף אתה רוצה כדי, אנחנו ניתן לך עכשיו סכום חד פעמי מראש, כמה עד סופה, עד שהיא נרפאת או מתה או מה שזה לא יהיה. כמה אתה רוצה? 1,000,000 שקל, 2,000,000 שקל, 500,000 שקל, זרוק מספר, נסגור. מה בעצם הם עושים פה? ברגע שהם סוגרים עם הרופא על סכום מסוים, הם בעצם קצבו את הסכום. ברגע שהם קצבו את הסכום, הם לא צריכים לממן את הרפואה. זאת רפואה שיש לה קצבה. אם קצבו עם הרופא סכום מסוים, שיהיה סכום מאוד מאוד גבוה אפילו, יותר ממה שאולי מגיע לרופא, יסגרו איתו על $1,000,000, בסדר? $2,000,000. ברגע שהם קצבו סכום מסוים, זאת רפואה שיש לה קצבה. רפואה שיש לה קצבה נתרפאת מכתובתה. נכון? נתרפאת מכתובתה. כלומר, זה יהיה על חשבון האישה, ולא על חשבון האלמנה, ולא על חשבונם. כלומר, מה שרבי יוחנן בעצם אומר להם, הוא אומר להם, תעשו תרגיל, הוא מלמד אותם תרגיל משפטי.
לכו תסגרו סכום גלובלי עם הרופא, ובסכום הזה בעצם לא משנה מה הוא יהיה, כי לא אתם תצטרכו לשלם, אלא אותה אלמנה של אביכם. לא כל כך יפה. בואו נזכור, רבי יוחנן, ראש ישיבת טבריה, יושב סוג של גדול דור בתקופתו בארץ ישראל, מנהיג הציבור בארץ, יושב בדין. אחרי הסיפור הזה אמר רבי יוחנן, עשינו עצמנו כעורכי הדיינים. הוא מעביר ביקורת על עצמו, הוא אומר, אני פעלתי כמו עורך דין. מה זאת פעלתי כמו עורך דין? נכון, אמנם שעורכי דין בתקופה ההיא לא היה להם תפקיד כמו של היום, אבל גם אז עורכי דין דאגו לצד שהם מייצגים, לצד שמשלם להם. עורך דין, אין תפקידו לדאוג לצדק, גם היום תפקידו של עורך הדין לייצג את הצד ששכר את שירותיו. כל צד שכר עורך דין. הוא לא אחראי על הצדק, על הצדק אחראי השופט. והוא אומר, אני נהגתי כמו עורך דין. אני לא נהגתי כמו שהייתי אמור לנהוג, כמו ראש ישיבה, כמו מנהיג, כמו אדם שצריך לראות את הקהילה כולה, ולא רק צד אחד, את הצד של המשפחה שלי. שואלת פה הגמרא, מעיקר מה היא סבר ולבסוף מה היא סבר, כן? מעיקר מה היא סבר ומעיקר מה היא סבר. מה הוא חשב בהתחלה, כשהוא ייצא קרוב, יש פה טעות במצגת, צריך להיות כתוב מעיקר מה היא סבר, לא מתחילה. מעיקר מה היא סבר ולבסוף מה היא סבר. כלומר, מה הוא חשב בהתחלה כאשר הוא ייצא לקרוביו לעשות את התרגיל המשפטי הזה. ולבסוף מה היא סבר. מה הוא חשב כאשר הוא בעצם העביר ביקורת על עצמו. אם הוא חשב שהוא לא בסדר, למה מלכתחילה הוא נתן להם את העצה הזאת? ואם הוא נתן להם את העצה הזאת, אז מה הוא מעביר עכשיו ביקורת? אומרת פה הגמרא, בהתחלה מעיקרא הוא חשב ומבשרך לא תתעלם. אסור לאדם להתעלם מקרובי משפחתו. דם סמיך ממים, אדם יש לו משפחה, הוא לא יכול להתעלם מהמצוקה שלה. הוא ראה את המשפחה שלו במצוקה, הוא היה צריך לעזור להם. אחר כך הוא הבין, לבסוף הוא הבין, אדם חשוב שאני, אדם במעמדי, ראש ישיבת טבריה, שיושב בראש בית דין, מנהיג ציבור, לא יכול להסתכל רק על טובת משפחתו. הוא צריך לנהוג אחר, הוא צריך להסתכל על הצדק. זה תפקיד של מנהיג. מנהיג הוא לא אדם פרטי. זה נכון היה אז, זה נכון גם היום, וכמו שאתם רואים, גם טעויות היו כבר אז, לא רק היום. אז אנחנו עוברים לתנאי כתובה. תנאי כתובה נוסף, קבורה, סוגיה 23. המשנה במסכת כתובות, פרק ד', משנה ד', אומרת לנו, חייב במזונותיה ובפרקונה וקבורתה. הבעל חייב לפרנס את האישה, מזונותיה ופרקונה, לפדות אותה מן השבי וקבורתה. רבי יהודה, אין המדובר על רבי יהודה הנשיא, חותם המשנה, עורך המשנה, אלא על רבי יהודה בר אילאי, ראש המדברים בכל מקום. רבי יהודה אומר, אפילו אני שבישראל לא יפחת משני חלילים ומקוננת. כן? לא, בלוויה צריכה להיות לפחות אישה אחת שככה תקונן, תתייפח בקול רם, ושני חלילים, חיילים שינגנו. התלמוד, הגמרא, במסכת כתובות דף מ"ח עמוד א', דנים על מה שאומר רבי יהודה. רבי יהודה אומר, אפילו נישי בישראל וכו', כן, ציטוט המשנה שהרגע ראינו, ואומרת ככה, מכלל דתנא קמא סבר הנעילה. אם אומרים שאם תנא קמא זה החכם הראשון במשנה, הרבה פעמים במשנה כשיש לי מחלוקת, אז מביאים לי רק את השם של החכם השני, רבי יהודה. את החכם הראשון, מי שאמר את הדעה הראשונה מובאת בלי שם החכם שאמר אותה. אולי זה היה כמה חכמים, אבל לא מביאים את השם, לכן זה נקרא תנא קמא. מאוד מאוד חשוב בבחינות, מופיע הרבה מבחינות הבגרות, והמתכונת כתוב מהי דעתו של תנא קמא, או מהו הנימוק של תנא קמא. כבר היו לי תלמידים שלי, אישיים, שבאו ואמרו לי, המורה, יש בעיה בנספח, תנא קמא לא מופיע פה. תנא קמא לא יופיע לכם לעולם. תנא קמא זאת הדעה הראשונה במשנה, שאין את השם של החכם שאמר אותה. אז אומרת פה הגמרא, תנא קמא יוצאים, אם אומרים לנו שרבי יהודה חושב שאפילו אדם עני צריך שצורכי, בלוויה שלו לפחות יהיו שני חיילים ומקוננת, משמע שתנא קמא, שהדעה הראשונה לא חושבת ככה. כי אם הדעה הראשונה חושבת ככה, אז למה רבי יהודה אומר? היו אומרים את זה מראש. כביכול יוצרת פה הגמרא מחלוקת בין תנא קמא לבין רבי יהודה. איך דמי, כן? איך דומה? זאת שאלה איך דמי, זה שאלה שבאה להדגים או לברר פרטים מדויקים של מקרה או מצב מסוים. והם שואלים, כן, אי דאורחא מה איתה, מה דתנא קמא, דאמר לה, כן, אם
זה מקרה שכך נהוג במשפחתה, אז מה הטעם? כן, מהו הטעם? מהי הסיבה שתנא קמא אמר שלא? ואם דלעבורך, ואם לא נהוג כך במשפחתה, כלומר, אם במשפחתה של האישה שנפטרה לא נהוג שיש שני חיים ומקוננת, אז מה הטעם? מה הטעם? מה הסיבה שרבי יהודה אומר שצריך? כן? על מה בעצם הוויכוח? על מה הם מסכימים ועל מה הם לא מסכימים? תנא קמא ורבי יהודה מסכימים שכאשר משפחתה של הבעל והאישה נוהגים אותם מנהגי קבורה, ושתי המשפחות לא נוהגות לקבור עם שני חיילים ומקוננת, הבעל לא חייב לדאוג לשני חיילים ומקוננת בהלוואת אשתו, אפילו אם הוא עשיר. המחלוקת היא מה קורה כאשר שתי המשפחות אין להן את אותה רמת חיים. יש כלל בהלכה וגם במשפט היום שנקרא, בייחוד מתעסקים בזה היום הרבה מאוד, שמדברים על מזונות האישה במקרה של גירושין, שעולה עמו ואין יורדת עמו. כאשר אישה הגיעה ממעמד כלכלי מסוים ותוך כדי חיי הנישואין או כתוצאה מהנישואין או תוך כדי חיי הנישואין, המעמד הכלכלי שלה עולה, החיים שלה משתפרים, היא חיה הרבה יותר טוב, כאשר מסתיימים הנישואים כתוצאה ממוות או גירושין, היא יכולה רק לעלות. היא עולה עמו ואין יורדת עמו. גם אם אחרי הגירושין, למשל, הבעל ירד מנכסיו, הוא צריך לספק לגרושתו את אותה רמת חיים שהוא הרגיל אותה קודם לכן. ועל זה הוויכוח. האם זה נכון? גם כאשר האישה מתה. כאשר שתי המשפחות אינה שווה ברמת החיים שלהן. לדעת תנא קמא כלל זה נאמר רק ביחס לחיובים שחייב הבעל לאשתו בעודה בחיים. אבל לאחר מיתתה, הוא חייב לקבור אותה לפי מידתה, כלומר לפי מה שהנהוג במשפחתה. אם היא למשל באה משפחה ענייה, שם לא היה נהוג שני חיילים ומקוננת, אז מה פתאום שיקבור אותה לפי שני חיילים ומקוננת? רבי יהודה אומר לא, עולה עמו ואין יורדת עמו. גם אחרי מותה היא נשארת אשתו, או הייתה אשתו. אם היא הורגלה לרמת חיים גבוהה בנישואיה, אז כמו שכאשר הוא היה מגרש אותה, הוא חייב לספק לה את אותה רמת חיים, שהוא רגיל לה או שירגיל אותה, גם כאשר היא מתה, הוא צריך להרגיל אותה לאותה רמת מוות, נגיד את זה ככה, או מאותה רמת חיים במוות, שהוא ירגיל אותה, ולכן הוא חייב להאמר לפחות שני חיילים ומקוננת. דבר אחרון, לא אחרון, אבל אחרון שנספיק לעבור עליו כנראה, אלמנה ניזונת בנכסי יתומין, המשנה במסכת כתובות, פרק ד', משנה י"ב, את תהא יתבה בביתי ומתזנה מנכסי כל ימי מגד אלמנותך בביתי, את תהי יושבת בביתי וניזונה מנכסי כל ימי משך אלמנותך בביתי, חייב שהוא תנאי בית דין. כלומר, הבעל חייב לכתוב בכתובה שאם הוא ימות לפני האישה, אשתו תהא זכאית להמשיך ולגור בבית שלו ולהיות ניזונה מכספי ירושה, במקום לקבל את סכום הכתובה. במקום לקבל את סכום הכתובה, היא יכולה להמשיך לגור בבית ולהיות ניזונה מן הנכסים. כך היו אנשי ירושלים כותבים, ואנשי הגליל היו כותבים כאנשי ירושלים. כלומר, לפי מנהג אנשי ירושלים והגליל, הבחירה אם להישאר בבית הבעל ולהיות ניזונה מנכסיו, או לקבל את סכום הכתובה ולעזוב את הבית, היא של האלמנה. אנשי יהודה היו כותבים, עד שירצו היורשים, ליתן לך כתובתך. לפיכך, אם רצו היורשים, נותנים לה כתובתה או פותרים אותה. כלומר, לפי מנהג אנשי יהודה, הבחירה אם להישאר בבית הבעל ולהיות ניזונה מנכסיו, או לקבל את הכתובה ולעזוב, היא של היורשים. ממש לפני סיום, עוד שתי הלכות קטנות. הלכה חובה שישית, כתובת בנין דחרין, לא כתב לבנין דחרין דהיבו ליחי מיני, אינו נרתון כסף כתובתך יתר על חולקי הון דעים אחרון, חייב שהוא תנאי בית דין. אישה, לפי הדין העברי, הבעל יורש את אשתו לפני כל שאר היורשים, אם לאחר מכן מת גם הבעל, יורשים ילדיו מכל נשותיו את רכושו, הכולל גם את אותו חלק שירש הבעל מאשתו. ילדיה של אישה אחת עלולים לרשת את רכוש האישה האחרת של אביהם. התוצאה הייתה אפוא שהרכוש שהביאה האישה עמה מבית אביה בשעת נישואיה, עלול היה לא להינתן לילדיה בלבד, אלא לעבור למשפחה אחרת, מכיוון שירושתה מתחלקת בין כל הבנים שלו. כדי לתקן את המצב וכדי להבטיח שרכוש האישה יישאר במשפחתה, הותקנה תקנת בנין דחרין, שבעצם אומרת בנים של אותה, אחרי שהבעל מת, הבנים של אותה אישה יקבלו את הירושה שהאב ירש מהאמא שלהם, את הנדוניה, את מה שאמא שלהם הביאה לנישואין, את הנדוניה שלה, לפני שמחלקים את הירושה. רק כשהם יקבלו את הנדוניה שלה והתחלקו בה, רק אז יחלקו בין כל הבנים של כל הנשים את ירושת האב. ותקנה האחרונה, תקנת הבנות, אנחנו כבר למדנו ואנחנו כבר יודעים, שאישה היה לה, לא יכולה הייתה להתפרנס בכוחות עצמה, אלא אם כן הייתה אישה מאוד מאוד עשירה מירושה או משהו כזה, בעצם אישה לא יורשת, אבל לא משנה.
ולכן, השאלה מה קורה אם אם אב מת לפני שביתו התחתנה. מי יפרנס אותה? ולכן אומרת לנו המשנה, בנן נוקבין דאבן ליחי מיני, הבעל כותב לאישה בכתובה, שבנות נקבות שיהיו לך ממני, יהבן יתבן בביתי ומתזנן מנכסי, יהיו יושבות בביתי וניזונות מנכסי, עד התנסבן לגוברין, עד שהם יתחתנו עם גברים, חייב שהוא תנאי בית דין, כלומר, תהיינה הבנות ניזונות מנכסי אביהן אחר מותו, עד שיתרסו או עד שיפגרו. כל מה שהן צריכות פרנסה, הם יתפרנסו מן הירושה, בדיוק כמו אלמנה ניזונת מנכסי יתומין. נסיים במטלה קטנה, עברנו על המון חובות של הבעל כלפי אשתו, בואו ננסה להיזכר במה שלמדנו. רשמו לעצמכם 5 חובות של הבעל כלפי אשתו מתקנת חכמים. שאלה שנייה, באיזה מקרה מותר לבעל לגרש את אשתו החולה? שאלה שלישית, במה עסקה המחלוקת בין תנא קמא לרבי יהודה? שאלה אחרונה, מהי אלמנה הניזונת מנכסי יתומין? תודה שהצטרפתם לשני השיעורים של תנאי כתובה, אני מקווה אתכם גם בשיעורים אחרים, ושיהיה בהצלחה בבחינות.